גברתי, מי את? יש צורך להראות לך תעודת זהות? את החברה של אנדרוניק? אני נראית כך? למען האמת, את נראית כמו תלמידת תיכון. זה הסגנון שלי, תיכוניסטי. בבקשה. אני יכול לשאול אותך שאלה? ההתפרצות שלך יותר מוקדם אצל אנדרוניק בבית, זה היה רק כדי לנקום בו? היה לו רומן עם השחקנית הגדולה? על הרובינה. לא נגיד. ילדה, אבל זה בטח שלא נשאר. בכל מקרה זה לא משנה מה שנשאר לו שהוא יגיד יהיה מעניין. אבל דווקא דברים אישיים זה... יהיה מאוד מעניין. יש לי כאן את ספר השירה היחיד שלו לאורך הדרך שהוציאה המפלגה. מעצמו מרחרח אחריי כמו כלב ציד הוא מדבר. כל התכונות הבזויות מקבלות תנופה עם הגסיסה. מחפשת צוואה. פוזנה. החבל הולך ומתהדק. אני לא מוצאת צוואה בשום מקום. בלי צוואה הכל עובר אליי ולפוזנס מרקים ואין מה לדאוג. אבל אם הסתיר בכל זאת משהו, השד יודע, הוא עוד יכול בגלל טירוף רגעי להוריש לבית יתומים מפוקפק או לזונה מדבקת, שאני אפילו לא יודעת על קיומה. ואת לכי הסתבכי במשפטים 20 שנה. כמה אני שונאת יתומים וזונות. אלה נוצרו להיכנס רק לצוואות לא שלהם. פוזנה בעלי. ישבתי בחדרי, תופרת לי שמלה שחורה, ומעלה בדמעות זיכרון יקר. ליל האהבה הראשון זוכר. אם נגזר עליך ממחר לישון לבד לנצח, קח אותי עכשיו. נלבא לנו לפרידה גחל קטן שלא קבע. מה אתה מסתכל? מה זה, התחפשת את טינקרבל? יש לך בעיה. רגע, איך קוראים לך? ירדן? ואני פיטר פן.